היי, מדבר אביב מילר, אני המנכ"ל של D2U Travel, והפעם הגעתם לאזור מרכז תאילנד, שזה בעצם בנקוק והסביבה. תראו, הרבה שנים הסתובבו באזור בנקוק, עשו גיחות קצרות לכיוון קנצ'נבורי ושוק הצף וחזרו חזרה לבנקוק. מה שאנחנו עושים כבר כמה וכמה שנים, שזה שוב מתאים למשפחות ולבודדים, כל מי שמבקש, וגם לקבוצות יותר גדולות, אנחנו מוציאים את האנשים לאזור אמפאוואר. זה אזור יחסית חדש לטיולים, הוא אזור שקרוב לשוק הצף. שם יש דברים באמת שונים, שייט ללב ים, בקתות, קופים ששוחים, ואז אנחנו ממשיכים לקנצ'נבורי. קנצ'נבורי זה אזור שבזמנו היו נוסעים רק בשביל לראות את הרכבת או איזה בית קברות, זה פחות מעניין, אנחנו נותנים את זה, אבל אפשר גם להוריד את זה. אנחנו נותנים לכם לישון שם, לישון בריזורט בתוך ג'ונגל, לשוט, לטייל, מפלי מים, מעיינות חמים, יש אפילו שבט שנמצא שם. כל זה אפשר לכלול פילים, רפטינג, אפשר גם להתרחץ עם הפילים באזור קנצ'נבורי, מחזירים אותך לבנקוק. כמובן לא פוסחים על מקדשים ועל שווקי לילה ושוק הפרחים, הכל באזור המרכז, מסלול מאוד מאוד מגוון שמתאים לכולם. תעברו על זה, ואם תצטרכו משהו, תבקשו. להתראות, ביי רביב.